אני מאוד במתח. אני נמצא בדרכי לפגוש את אהובתי פוס ולספר לה ש... לא, אני גם מסוגל אפילו להוציא זאת מהפה שלי. זה פשוט נורא. זה מזעזע. אני... אינכם מבינים, זה פשוט, אם תדעו זאת, לא תסתכלו עליי באותה צורה. אני יודע את זה. כאילו אני טורקי. בסוף תחשבו אותי לאדם לא מעניין. אני כל כך מתבייש. ידעתי שהיום הזה גם מאחר יבוא. יש אנשים שאורזים מזוודה והולכים, אבל אני לא אדם שמתחמק מאחריות. לא ולא. אצלי זה לא רק דיבורים. אני זה אני. אתם מבינים? אני לא איזה לבורן טטרי מקלקוטה. אל תחשבו שכן. אתם חושבים שכן? כדאי לכם עוד לחשוב שלא. מה רציתי להגיד? אוי לא, אולי יש לי סקלרוזה. אה, כן. טוב, הנה זה בא. על החיים ועל המוות. אני, מרדכי פופולוס, לא אוהב את חנוך לוין. כן, כן, אני יודע שזה נשמע בלתי אפשרי, אבל זו האמת, אני לא אוהב את חנוך לוין. לא רציתי יכולתי. תזכרו כולכם, לא רציתי יכולתי, כבר הייתי מוצא בו משהו נחמד, בכוח הייתי מוצא. אבל כבר הסכמנו שאלוהים טועה. אז אולי קיים סיכוי, אם זה לא יותר מדי. הסיכוי הקל שבקלים, שגם לפעמים, לעתים ממש... ממש רחוקות, גם לוין טעה. ועכשיו אני הולך לספר לה לפוס שלי, האישה שמרטיטה את ליפי, שאני לא אוהב את חנוך לוין. בכל מילה השופעים בשחיטה הישראלית כשרה... אני רק אומר ש...
חשה את הכאב כמו ברגע הנורא שבו אמרת לי, אני לא אוהב את חנוך לוין. פולוס, תמחי, גם את היית פעם ילדה. אין לי כוח לקפיזות שלך, פופולוס. אספת אותי. לא יודעת איך נוכל להמשיך. אתה, פופולוס, שעשית רושם של חתן פוטנציאלי, שתקן, פסיבי, סמרטוט רצפה, בדיוק כפי שכל אישה צריכה פתאום. מפתיע אותי, מחזת עצמאות שכזו. אני לא מאמינה לך, אתה שתקת כל הזמן. אתה הסתרת אמביציות. אני מכירה את השקיטים האלה. חולמים בסדר על הצלחות, על נשים. אני לא יודעת איך מוכן להמשיך. אולי מוטב שפשוט ניפרד. למה? לפני רגע רציתי לשאול איתי. לפני רגע היה לפני רגע, ועכשיו הוא עכשיו. אבל זה רק עניין זהיר. גם אם העניין היה זהיר, הרי שעכשיו הוא כבר גדול ואין להשיב אותו לקדמותו. לא, לא, בוס, רק לא זה. נלך ביחד לבית עברה. נלדף אחד לשני את הפרון, כן. אני אדגדג לך במימה. אני לא חושב שם בשביל. תמשיך להיות הסמרטוט האלוף שלך. אתן לך להמשיך להשפיל אותי, לירוק עליי, להשתין עליי, לטפטף מעליי את צורתך המונחותי, אבל בנושא זה לא אוכל לשתוק עוד. אני מבינה. אז אתה יכול להיפרד לשלום מאלה, וגם מאלה. זו הפעם האחרונה שאתה מביא בן נזר הבריאה הזה. פלצנוביץ' חביבי, הם אומרים לי, ראה אותך. הוא ראה אותנו. אצלנו המים רדודים ובמקרה הטוב איזו אדווה קטנה פורצת כמו נפיחה ומתפוגגת באוויר. ואילו אתה, אתה כמו ים סוער, כמו אוקיינוס שלם, האוקיינוס השקט בתוך תחתוניך. אני מסמיק בתגובה, עוטה עליי צניעות מזויבת ואומר, נכון. כל הכבוד לפלצנוביץ', כל הכבוד לך, פרופסור פלצנוביץ', שפו, שפו, שפו. אם במקרה יש לי איזו כובע, אני מוריד אותו לכבודי, ואם במקרה יש לי איזו חצוצרה, אני תוקע תקיעה גדולה ומודיע לכל הנוכחים שפרופסור המציע פלצנוביץ' עשה זאת שוב, והחיה בתחתונם שוב זוהמת. הבנות. הן רק משתבחות משנה לשנה. כמה אני אוהב לראות את שדיהן מתפתחים עם השנים. בשנה א' השדרך כמו ניצן עדין. בשנה ב' השד כבר גדל והופך לפרח מפואר. ובשנה ג' השד מגיע לשיא תפארתו כמו עץ גדול ואצילי. החשדי הן נחלתם של ההמונים. בעוד שיודעי עניין כמוני מכוונים את אונם הישר אל הפות.
ואילו פוטות עסיסיים יש בכיתה, פוטות המחייכים לעברך מבין המכנסיים וקוראים לך לבוא וללטף את ערוותם הקשירה. והנה כאן, כוס כוסי כוסתי, כושקה למנושקה לכוס גולשטיין, אוך הישבן החצוף, השדיים המלוכלכים והפוט, אוך הפוט הנהדר הזה, מלך מלכי המלכים, תכשיט החוג, טיפת השתן האחרונה לפני ההנחה הגדולה. ואיתה לכאן, זה יותר מסתם צירוף מקרי מקרי, זה חתיכת קואינצידנס, האם תענה לחיזורה יש שוב תשחק בי, ומדובר בעוד פוט מהכזב. פרופסור מלצנוביץ', אתה מוכרח לעזור לי, חורבן, חורבן. בבקשה, פוס, אל תבכי, זה שובר לי את הדוקטורט, ספרי לי. מה קרה? אל תחסכי באינפורמציות. זה בנוגע לתלמיד שלך, מרדכי פופולוס. הממזר בעל המזל, זה החנטרי שבועל אותה כל יום בין 2-4, בזמן שאני נאלץ לנפוש אצל הזונה אחר הבררה. הוא הרגע התוודה בפניי שהוא לא אוהב את חנוך לוין. אז זה לא ייתכן. את הסברת לו שחנוך לוין טומן בחובו את כל ההוויה הישראלית? כן, שכל פסיק וכל מילה שופים משחיתה ישראלית כשרה. ובכן? הוא לא שינה את דעתו. האומן הגדול מלמעלה, המסרטט בשלווה קווים אחרים ליצירות מופת, והוא מפליץ על העתיד כאילו היה צועד אשתקד. כיצד אותו ממזר, בן ממזר, אתה מעז לקרוא תיגר על המשיח הלמיני? קצת רספקט! אם זה היה תלוי בי, הייתי מפשיט אותו ממכנסיו ומצליף בו עד לרמת התעדות. אז אתה מסכים? מסכים למה? לדבר איתו, להשיב אותו למשפיעותו. אבל בלי צרמוניות, שלא היה איזה אינסידנט. רוצים בי. רוצים בי. אני נחשב, אני שייך למישהי, אכפת שאני קיים. רוצים בי? יש מי שיבכה אחרי הארון שלי? ואת חושבת שזה יעזור? כזאת, אני אופטימיסטית מטבעי. הבוט העסיסי התעופף היישר לתוך כף ידי. זו ההזדמנות שלך, פלצנוביץ', לעשות מהלך שתדע שאיתי אין קונצים. ובכן, כוס, איני מרגיש בנוח להתערב בקשר שביניכם. הכל תמורת עזרתי. ובכל זאת, הייתי שמח לעזור לך בדברים אחרים, אולי ציון כלשהו שאינו מוצא חן בעינייך. אני בטוח שנוכל להגיע לכדי הסכמה. לא חשובים לי הציונים, חשוב לי רק שפופולוס ישוב לשפיותו, אבל שאוכל שוב ללעוג לו ולהשפיל אותו במצפון שקט, כמו פעם. אולי איזה משקל נסוג? משהו קטן שלא מרגישים בו. עזרי לי, כוס, אני גבר, יש לי צרכים? מה בנוגע לשיטים שקיבלת אצלי? אני אתן לך 80 תמורת משכב קצר. לא תתאכזבי, יש לי חתיכת אינסטרומנט. אצלכם להוריד את המכנסיים זה סי. חושבים שאני פול מן הכיסא ונצבח... וואו! וואו, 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 כזה עוד לא ראינו! אדוני, ראינו. ראינו ונרדמנו. מספיק עם הפוילשטיק! בשביל 80 אני לא מרימה את החצאים בשביל להפליץ. 90? אבל בשביל זה אני רוצה משכב מאחור. 90? רק המספר מיימש לי את הנרתיק. בסדר, בסדר, 100. מה אכפת לך? אני אדם זקן. כמה זמן את חושבת עוד נותר לי לחיות? נשכב ופוף, אני אתפגר. לא תרגישו אותי בכלל מעלייך. משכב והתפגרות. ומה אתה מבטיח לי? הכל! הכל! והכל שלכם ולא כלום שלכם חוצץ הרגע הקצר של השפיכה. אז מה את אומרת? שקלתי,
והחלטתי שאני מוכנה לבוא איתך במגע מיני, אבל רק אם תשכנע את פופולוס לאהוב את חנוך לוין. בעוד זמן קצר אין אס את שיני בבשרה המדושן, ושוב כמו בימים ההם, לא בעמידה, לא מאחור, על מיטה מלפנים כמו מלך הולנד עם מלכת בלגיה, אתך ואת פניי אל רכס הרי ערערת שלה, ואת כסה כולי מכף רגל ועד ראש במיץ של עונק, והפוט, הפוט הנהדר ישכב מולי, כאילו קורא לעברי, ייכנס, ראה כמה נעים ונלמד אני, ייכנס אליי. אני כל כך אוהב שטוב לי, כמו שאבי נהג לומר, פוט זה פוט, ואין מה לעשות. יש אנשים שאוהבים שדיים, וזה ודאי לא היה מרשים אותה. מסקנה? טוב שאני נמצא במקום בו אני נמצא. שמו קולוס! פרופסור פרצלוביץ', אלוהים, לא היה לי קץ להפתעות היום. אבל זה פופולוס, לא שמו קולוס. פי וו, פי וו, למד וו סמך. לא שימם וו, קוף וו, למד וו סמך. לא הפתעה ולא נעליים, הדלת הייתה פתוחה. לא דפקתי כי זה לא באופי שלי. איך אמרת שקוראים לך? חופולוס? באתי הנה מסיבה חמורה ביותר. אני מבין שכו סיפרה לך על הבעיה שלי. מחלה אנושה אם אתה שואל אותי. מצבך קשה. אם זה היה תלוי בי, הייתי זורק אותך לכלבים, שהם יתמודדו איתך. אבל הלב היהודי החם שלי לא יכול להתעלם מקריאתה לעזרה של כוס היקרה. רומנתי ללא תקנה, זו הצרה שלי. ולכן החלטתי למחול על כבודי ולגשת ולדבר איתך כאדם אל אדם. ראשית נפנה למקור הבעיה. אתה כנראה לא מבין את הגאונות של לוין, נערי. גאונות שהיא גבוהה מדי בעבור אנשים בשיעור קומתך נמוכה. חנוך לוין תומן בחובו את כל ההוויה הישראלית כולה. כל פסיק וכל מילה שהוא כותב שופטים בשחיטה ישראלית כשרה. אתה כנראה לא מבין את המסרים שהוא מנסה להעביר. אני דווקא מבין את מה שהוא רוצה לומר. הילד חולם. לא רבים המחזאים שהצליחו כמו לוין גם למצוא את הדרך אל לב הקהל וגם לומר דברים ברורים.
חנוך לוין לוקח את כל הרפש של החברה וחושף אותו בפני. אני מצטער, אבל היא פשוט נדמה שכל הגסויות והוולגריות לא משמשים מטרה כלשהי, אלא נכתבים לשם גסות בלבד. וזו הגאונות של לוין! לא, טיפש! כל חוכמתכם מתמצא בזה שאתם תחיו לאחר שאנו נמות. גסות לשם גסות, מה יותר גאוני מזה? בלי הגסויות לא ניתן להעביר את הרוח הגאונית של לוין. אתה כל חלק מהדרך שבה פועל מוחו של גאון. פשוט כמו כל גאון קשה לאנשים. פשוטים להבין אותו. אתה לא המצאת שום דבר בעניין הזה. הגסויות חסרות הקשר, החזרה שוב ושוב על אותו הנושא, העלילות המורכבות של הכוסות רושם של בנאליות ושל פסודו משמעות. להגיד שזה תיאטרון גרוע. זה כמו להגיד שאני מרצה גרוע. בסדר גרוע, אבל אני לא חושב כך. צעקותיי, איומיי, שפמי הסמור, כבר לא עושים עליו רושם. עכשיו גידלתי שפם. בשבילי אני עושה את זה. תודה רבה. לי יש טלוויזיה. הרי בעצמך אתה מבין שאני לא עושה את זה למעני. אני רק מנסה לעזור לך, כי אני רואה שאתה במצוקה גדולה. ואני מנסה לעזור לך, כי אני רואה שאתה במצוקה גדולה. ואין כאן שום אינטרס אישי שלי. להפך. אני מקווה שלא פגעתי בכבוד התיאטרוני שלך. איך אתה יכול לפגוע בי או בתיאטרון? מי אתה ומה אתה מול התיאטרון? תת מחזאי! איך אתה לא מתבייש? חיות אנחנו? מאסיה באנו? אי אפשר שלא לאהוב את חנוך לוין? כל אדם עם טיפה של שכל ושמץ של אינטלקט מבין היטב את הגאונות של לוין. האולקוס? הכאב. אני מבין אותך, גם אני סובל מאולקוס. אולי כדור הפצה יעזור. איך אתה יכול להשוות בין האולקוס שלך לאולקוס שלי? האולקוס שלך זה האולקוס שלך. האולקוס שלי זה האולקוס שלי! ואולי חוקן, גם אני סובל לפעמים מעצירות. אני נראה לך כמו אדם שיסבול מעצירות? הרי אני אוכל ואוכל ולא יכול להפסיק ללכת לבית כיסא. אני אומר לעצמי, אל תלך לבית כיסא יום אחד, הרי בן אדם זה רק בן אדם, אבל לא. אי אפשר להשפיע עליי באיומים. אני קם בבוקר ופופס, הולך לבית כיסא כל יום כמו שעון שוויצרי. אולי זה גזים. ידעת שהרופאים ממליצים להפליץ? אם לא נוד, אז גרפס. לא, לא. לא. עד היום חשבתי אותך לאדם מנומס, ודיברתי עליך תמיד בהערכה. מה זאת אומרת? ועכשיו, מה יהיה לך שוכל לנו עכשיו? כל הערכה שלי אליך התנפצה, כמובן. לא, בבקשה לא. מי כמוני היה רוצה שלא, אבל איך אפשר להתעלם ממה שקרה כאן? לא. אכזבה זו אכזבה. אנשים כמוך צריך היה לזרוק ישר לבית כיסא ולהוריד מים. ושיפוט בישבן מגיע לך. לא, זה סתם מטופש. אתה אידיוט כמור, טופולוס. אתה מקרה אבוד ובושה לאקדמיה. אתה טרגדיה שממנה עושים קומדיות. ובדיוק ברגע הזה, כשפניהם האדומות נשואות אליי בציפייה,
אני נהנית לבקשתה. זה היה בחוג לתיאטרון באוניברסיטה. היינו שני סטודנטים צעירים לתיאטרון. דור העתיד של התרבות הישראלית שקיבלו להגשים את יעודם בעיר הגדולה. לאחר 10 שנים של התאפקות, התמלאתי במצבורי אהבה והייתי טעונה כוחות אדירים. מן הצד השני של העולם הבחנתי בגבר נמוך, עם פנים אדומות. התפוחה הגדולה במכנסיו מיד הכניסה אותי לכוננות בעל. אמרתי לעצמי, פוס, הדקות חולפות ואת לא נעשית צעירה מדקה לדקה, וגם הישבן המפונק שלך לא יפרנס אותך עוד זמן רב, ובליטה שכזאת יכולה להביא צאצאים גדולים וחזקים. ניגשתי אליו, הוא הזמין אותי לשבת לידו. מיד שחררתי נפיחה קטנה, לא משהו גדול, רק שידה שהיא אנושית, אך באותה עת נשית וממלכתית. נמסי השולחן שלי ירשימו אותו, אז כדי שיהיה ברור מי לובשת את המכנסיים בקשר הטרי הזה, הענקתי לו סטירת לחי שהוסיפה למסתורית שלי. זו הייתה למעשה ההיכרות הראשונית. ככל ששוחחנו, הבליטה במכנסיו גדלה עוד ועוד עד שהפכה לעץ ראש אוויר מימדים. הרטיבות בתוכי גדלה לכדי ים, כנרת, והפורקן שהגיע בעקבותיה היה שמימי. זה מה שאני מספרת לאנשים ששואלים אותי כיצד הכרתי את בן זוגי. מגישה לי כוס תה, ואני בנימוס אומר לה להוריד את החזייה ולמשוך לי בקטן, והיא בצחקוק חושפת בפניי חזה עם שדיים גדולים וצמודים ואומרת, או, מיסטר פלצנוביץ', what a clown you are. אוי, אמריקה, אמריקה. יום אחד עוד יהיה לי רנסאנס גדול. אפשר להגיע בכל רגע עם המזוודות שלו. ואז פלוץ גדול על אסיה. הנה אני, מרצה זקן. יכולתי להיות משורר, יכולתי להרוג אישה, להוליד ילדים משלי, וראו מה קרה לי. בתוך תוכי אני עדיין ילד הזקוק לבננה. אני כל כך פוחד למות לבד. מה לי ולזונות? 100 שקל בחצר, ובשביל מה? 2-3 את הזאת, וכבר אני שרוח מעליה בשקט כמו איזו סחבה לך. בכל זאת, אצלנו היה אחרת. המגע היה אנושי. היום הדגש על הביצוע. חסר היחס האישי. ואולי עוד לא מאוחר. הרי רבי עקיבא למד את א' ב' בגיל 40. הרי כל מה שיש באמריקה יש היום גם פה. בארץ אני שרוף. באלסקה עוד לא שמעו עליי. והשאלה עכשיו היא, מי עוד יכול להופיע? מי עוד יחבק אותי בעולם הזה חוץ מהכברן שיוריד אותי לבור? אני כל כך פוחד שישאלו אחרים אותי. ואת אמריקה, הוא ראה. הנה הפרופסור הזקן שהגיע עם חלומות לבעוט אותי. אני מקווה שהוא יעזור לי. נראה אם יש בפי, וזו בשורה משמחת. ובכן, פרופסור, האם עמדת במשימתך בגבורה? מעניין אם היא תמצוץ לי.
אני כל כך רוצה מציצה. אם אמות עכשיו, אמות מבלי לדעת מציצה. אני כל כך עייף. לא תאמיני איזה יום. כן, אבל אתה מבין בעצמך שמול אסון כמו שלי, העייפות שלך מתגמדת. אבל מאוד חשוב לי לדבר על העייפות שלי. כן, אבל אתה מבין שהעייפות שלך ממש לא מדברת אליי ברגע זה. קדימה. אסונות היו והיו תמיד. קרבות לרגליים. זה כלום, יעבור, תצטננו. כואב לי הלב. זה כלום, יעבור, תצטננו. אני לא מושל! אבל בוא נאמר לך שתנשום, אמור, תודה. אוח, כמו את מציקה לי! להשפלה ולכאב עם גבול! קצת כבוד! קצת רגש! כשאת היית אוויר פחות מנוד, אני הסתובבתי בעולם. חביתי ודפקתי וגם סופרתי כסף. אך כמה יפה את כשאת מזלזלת בי. עכשיו רק לא לאבד את המומנטום. ובכן כוס, הפופולוס אינו מודע למצבו, לכן אינו מסוגל להירפא. אין מדובר במקרה אבוד. לשבת על כוס תה ולחלום על אידיליה. מסוגלת רק אישה תמימה ונאיבית כמוני. אני הייתי מציע לך לשכוח מכל הסיפור ולמסד את עצמך עם מרצה מנוסה לתיאטרון שראה עולם וידע פליטה אחת או שתיים. ניסויים. איתך. אני מטילה בכך ספק רב. למה לא? אם כבר מוכרחים להסריח, לפחות להסריח יחד במיטה זוגית. יש לי 60,000 בבנק, יש לי חשבון חיסכון סגור ל5 שנים, ריבית של 17%, צמוד לאינדקס. יש לי דירת שני חדרים שכורה, בדמי מפתח אומנם. יש לי משרה קבועה, אני פרופסור! אתה לא מוכרח למלא את העולם במילים, כל הזמן אפשר לפעמים לשתוק. אין לך יותר כבוד אליי? לא. לפחות חמלה. חמלה יש. אז תעשי מצווה, תני סיכוי, רחמים, זרקי פירור. הרי כמה זמן את חושבת להספיק לצעוד יחד יד ביד אנגז'ה עם טרנזיסטור תוצרת אמריקה בינינו? הרי כל יומיים לאחר החתונה אני אשכב עמוק בבור ואת תשתדרגי למאבק של אלמנה. כולם יבואו לנחם אותך, יביאו לך פרחים, ואז תוכלי ללבוש שמלות שחורות ולבכות את מותי. הו, המציא היקר שלי, איזה בחור מקסים הוא היה. וכולם יענו לך, נכון. נכון. ואז, כשכולם ילכו ותשארי לבד בעולם הזה, תוכלי להביט בתמונות שלי ולתהות איך החיים שלך יוכלו להיראות אילו לא היינו נפגשים. היית מתחתנת עם גבר אחר, בלי קטטר. שלמד שנתיים פילוסופיה, ואולי אפילו גמר טכניון. המוות הוא דבר חמקמק. איך אני יכולה לדעת שלא תעשה לי איזה תרגיל ותחיה איזה 30 שנה נוספות? אני אדם של מילתי. אצלי ביזנס זה ביזנס. אם אני אומר שעמוד בתוך יום יומיים, עמוד בתוך יום יומיים, בלי דרמות, בהתאם לפרוצדורה. אם את לא פותחת בי, נלך לרבנות ונציין בכתובה שהחתן מתחייב למות בתוך 48 שעות ממימוש הנישואין, חתונה והופס והופלה, התפגרות. מה עם זה? את לא עונה. לך יש זמן. הזמן שלי קצוב. אני מוכרח תשובות מהירות. נו, לפחות תפליצי. בשביל העולם הזה. ירמו אותך על ימין ועל שמאל.
אמי, הספק מתה, ספק בקנדה, ילדה אותי במאמץ גדול. חיי נחשבו מאוד בבית הוריי. אם הולדתי הבטיחה לי אמי, הבטחה גדולה של חיים. בשביל כל העולם זה אולי לא כל כך משנה אם כן הייתי נולד או לא הייתי נולד, אבל בשבילי להיוולד או לא להיוולד זה הבדל עצום. תאומי. עכשיו אני כבר עייף. וקר לי, ואני לא רוצה להיות פה. אני רוצה פיפי ולישון. ולי היו בסך הכל כוונות לא רעות. אני רציתי לשפר את העולם. לא רק הייתי מישהו אחר. לא רק הייתי אני, אבל עם הכל שונה. בלילות אין לי חלומות בכלל. כמו שאני חולם על כביסה. בעיתון כותבים היום שהבכי משחרר את השרפת, ושאדם בריא צריך לבכות מפעם לפעם. אנסה, להזיק זה לא יכול. מה זה? כואב. זה גזים, בטוח. שקיעה שונית עשות אחרי הדג מלוח. בימים כאלה, אני תמיד שוקל התאבדות. חשבתי לקפוץ ממגדל שלום, אבל אמרו לי שזה כבר לא במודה, ושאם מחליטים לקפוץ, אז רק ממגדלי הקירוב, כדי שכל העשירים יוכלו לבוז לך בזמן הנפילה. אפשרות נוספת היא לראות בעצמך. אבל זו אפשרות מאוד מלוכלכת, שעלולה להשאיר כתנו עופרת על האצבעות, ואולי אפילו בלוטה בראש. ומה בדבר תלייה? תלייה נשמעת נחמדה מאוד. להיות תלוי באוויר, כמו מלאך. ולראות את כל העולם מתפוגג מול עיניך. כמו בסינמה. זה כמעט כמו לעוף. אולי פשוט כדאי לי ללכת לישון. כן, הכי טוב לישון. השעה כבר שש, ואין שום בושה ללכת לישון בשש, בייחוד לא אחרי יום לימודים ארוך. ואם ישאלו אותי, אוכל תמיד להגיד שפספסתי את שנת הצהריים שלי ושאני משלב את שתי התמומות לחרופ אחד גדול. אבל מי בכלל ישים לב אליי? אולי אני נענית להצעת הניסויים של הרב מחצף ראו, פרופסור פלצנוביץ'. אולי אני מפסיק לרדוף אחר פרגיות צעירות, מתחתן עם הזונה חרה בררה, ועובר לגור איתה בדירת שלושה חדרים בכפר סבא, במקום להסריח עד החבר. אולי אני מוותר על זהותי העצמית, ומודה בראש מורכן, טעיתי. אולי אני נוסעת לאוסטרליה והופכת לרקדנית גוגו. אולי אני מתפטר מהוראה, מהגר למקסיקו והופך נהג מונית באזורים קשי היום של מקסיקו סיטי. כי הרי מה כבר גילו מאז אריסטו? הכל הרי כבר אצל אריסטו. אולי אני מפסיק להיאבק בכולם ונכנע ללחץ החברתי. חוזר בי מכל מילה שאמרתי. מבקש מכולם, בשפל קול, לייחס את משוגותיי לגילי הצעיר ולחינוך הקלוקל שקיבלתי בבית הוריי. ואם בקשת הסליחה, מוסיף לקוות כי תינתן לי הזדמנות נוספת להוכיח את עצמי בעבודה פרודוקטיבית, כסטודנט מועיל מן השורה, לתפארת החוג והתיאטרון. שתיפקחנה